פרסומות הצטרפו אליי טל אלטוביה ואליאנה גלעד. שלום לכן. שלום. פעמים רבות במהלך החיים אנו נתקלים בתחושות של חוסר אונים וחוסר שליטה, המעוררות בנו תחושת מתח. מדובר במצב קשה להכלה, אשר עלול לפגוע בבריאות. אחת מהדרכים להתמודד עם מתח היא שיטת הביופידבק, עליה נשמע מטל אלטוביה שהיא מטפלת בביופידבק. בואו נתחיל, טל. מהו ביופידבק? הזכרת מתח. מתח מתבטא בכמה מישורים. הוא מתבטא במחשבות שלנו, ברגשות שלנו, בפיזיולוגיה, בהתנהגות. ביופידבק זה שיטה כוללת, גישת טיפולית כוללת, שמבודדת את המרכיבים הפיזיולוגיים, מודדת אותם, ומאפשרת לבן אדם לראות במראה את המרכיב הפיזיולוגי של המתח. כשבן אדם במתח הוא מרגיש מוצף, הוא לא יודע מאיפה להתחיל לפרום את המצב הזה של המתח, וכאן יש אפשרות להתמקד בעניין הפיזיולוגי. כשהם מתחילים לשלוט ולנהל את החלק הזה של השינוי הפיזיולוגי, הוא משפיע גם על השינוי הנפשי. עכשיו בואי נדבר בצורה יותר פשוטה ותתני לנו דוגמה. אוקיי. נגיד אני במתח ואז יש לי דופק מואץ. את מודדת איך את לוקחת מכשיר אק"ג או מכשיר דומה? לא, יש כאן חיישנים. כן. דוגמה לחיישנים. כן. אני מחברת לך לאצבעות את החיישנים. החיישנים האלה מודדים שני מדדים. מדד אחד נקרא GSR, הוא מודד את מערכת העצבים האוטונומית. זה מה שנקרא Galvanic Skin Resistance, זה ההתנגדות החשמלית של האור. נכון. ודרכה, דרך המדד הזה, ניתן לראות מתי המערכת העצבים שלך בעוררות, שזה נקראת מערכת העצבים הסימפתטית, ומתי היא ברגיעה. זאת מערכת העצבים הפרסימפתטית. המדד השני נקרא HRV, מודד את השתנות קצב הלב. עכשיו, אנחנו מחברים אותך לחיישנים, ועל המסך מתקבל או צליל, או גרף, או איזושהי תמונה, שאתה יכול דרכה לראות אם אתה דרוך או רגוע. באמצעות טכניקות הרפאיה שאני מלמדת, הרפאיה נשימתית, דמיון מודרך, הרפאיית שרירים, אתה לומד לעבוד על הדריכות הזאת שאתה פוגש. העצירה הזאת, באמצעות הביופידבק, היא משמעותית. יש לך הזדמנות נדירה לראות איך נראה המתח. הנה, ככה אני נראה כשאני מתוח, הגרף עולה, וההתבוננות היא השלב הראשון, הזיהוי. לאחר מכן מתחילה העבודה של תרגול. השיטה הזאת מתאימה לכולם? לא הייתי אומרת, לא כולם במתח, וחלק מהבעיות מי שלא במתח הוא צריך טיפול פסיכיאטרי במציאות של היום, אבל כן. אוקיי, אבל לא מתאים, לא כל אחד יכול להתרכז וללמוד, לקבל את האות ולנסות לעשות משהו שיוריד לו את המתח? אני חושבת שהרבה יכולים, אבל זה עניין שהגישה היא מאוד אקטיבית. מטופל צריך לרצות לרכוש כלים, את הכלים. כן, זה לא טיפול שאתה תלוי במטפל ושאתה פשוט מתמסר למטפל והוא עושה לך. כלומר, זה לא טיפול שאתה בא לקבל מסאז', אתה שוכב וישן והוא עושה את המסאז', אלא אתה צריך לשתף פעולה ולפעול. בדיוק. עכשיו, את מחברת לי את האלקטרודות לאצבע, ואני רואה לפי הרעש או לפי הצליל או לפי המסך שאני במתח. מה אני עושה? מה את מלמדת לי לעשות? לעשות הרפאיה? כן. ואז אני עושה הרפאיה, ואני רואה שהדופק יורד, שההתנגדות החשמלית של האור משתנה, ושאני יותר רגוע. עכשיו, איך אני מיישם את זה? מחרתיים אני בא לבנק, ומנהל הבנק צועק עליי. כן. אז מה אני אומר? רק רגע אחת. אני עושה הרפאיה, זאת שאלה טובה, זאת שאלה מצוינת שמטרידה את רוב המטופלים, הפער הזה בין מה שקורה בחדר הטיפולים ובין המציאות. בעצם מדובר בתהליך של הפנמה והכללה. בהתחלה מבקשים מהמטופל להתאמן ולא לצפות שזה כבר יעזור לו במצבי אמת של מתח. פשוט לתרגל בבית באופן קבוע יומיומי, פעמיים ביום, 10 דקות או יותר. ולאחר מכן, אחרי כמה פגישות, אפשר להתחיל להשתמש בזה, למשל לפני בחינה או לפני מצב של מתח שיש בו התרגשות גדולה. מתח צפוי. כן, אז אפשר למשל לתרגל קצת מחוץ, למשל לפני רעיון טלוויזיוני, אפשר לתרגל קצת בחוץ נשימות, אימון אוטוגני, זה איזשהם משפטים שאתה מדקלם לעצמך. אתה פשוט מתרגל, בזכות זה שראית מול המסך את התוצאה, קיבלת חיזוק חיובי שאתה אכן מצליח, אתה יותר סומך על עצמך שאתה יכול להתמודד גם עם המצב בחוץ. וזה באמת עוזר. אפשר להגיד שזה מכניס את המוח לרפלקס מסוים? כלומר, אתה לומד, כשיש מתח אתה יכול להרפות את עצמך ולהרגיע את עצמך, ואז כשאתה נמצא במתח פעם נוספת, זה כאילו פועל באופן אוטומטי? יכול להיות שהמודעות, הערנות, זה סוג של הרפלקס הזה שאתה מדבר עליו. יש יותר ערנות וזיהוי של מה זה המתח הזה כשאני פוגש אותו, ואני כבר יודע איך לשחזר אותו, כן? כמה זמן לוקח כל מפגש כזה?
בדרך כלל זה מדובר ב-50 דקות, בקופות החולים זה קצת פחות, חצי שעה. אז יש טיפול כזה פרטי ויש טיפול בקופות החולים. זה בביטוח המשלים או בשר הבריאות? לא, אני לא צוחק. בביטוח המשלים. בביטוח המשלים. כן, זה מרפאות אלטרנטיביות של הקופות. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. את אמרת שהוא הולך הביתה ומתרגל בבית. האם ישנם מכשירים של ביופידבק, שהם מכשירים פשוטים שאדם יכול לקחת איתו הביתה, או אפילו לרכוש אותם ולהשתמש בהם? כן, יש מכשירים ביתיים. יש מכשיר שנקרא סטרס ארייזר, יש מד טמפרטורה, זה מכשירים שיחסית עלותם לא יקרה, וניתן לרכוש אותם ולהתאמן בבית באמצעותם, אבל זה ממש לא הכרחי. בזכות הטיפול, בזכות שאתה יושב מול המחשב וצופה בתוצאה, אתה יכול בבית להתאמן בלי המחשב, לסמוך על הזיהוי שיש לך את עצמך. יש תוכנות מחשב שאדם יכול לרכוש הביתה עם אלקטרודות, לחבר לעצמו ולקבל ויזואליזציה בעברית, אני לא יודע. מראה עיניים, מהו הדופק ומהו הלחץ דם ומה הם דברים כאלה. כן, בהחלט. זה התוכנות שאנחנו משתמשים בהן. זה תוכנות שניתן לקנות, הן פשוט מאוד יקרות. ויש חשיבות למפגש מטפל-מטופל, כי לפעמים הדבר שאנחנו לא מצליחים זה להרפות בתוך המתח. כי אנחנו רוצים מאוד לסלק את המתח, אנחנו רק נלחצים יותר כשאנחנו רוצים. מאיזה גיל אפשר ללמוד את המיומנות הזאת? מה לגבי ילדים קטנים? אני פוגשת ילדים פחות או יותר מגיל 7-8. דווקא ילדים מפתיעים ביכולת האינטואיטיבית שלהם לקלוט ולתרגל את זה בלי שצריך ללמד אותם יותר מדי. הם מאוד נהנים מההצלחה במשחק. כן. כמה עולה טיפול כזה במסגרת הביטוח המשלים? אני לא יודעת. במסגרת... זה תלוי, אוקיי. אני לא יודעת. אבל מה שלא יהיה זה שיטה מאוד מאוד יעילה. זאת שיטה, אנחנו דיברנו רק על סטרס, אבל מכשיר למשל שבודק חום הוא טוב למיגרנות. אפילו יש שיטות לטפל בהתקפים אפילפטיים ולמנוע התקפים אפילפטיים דרך אלקטרודות שמחברים למוח ומלמדות אותנו איך להתנות את גלי המוח.